אני נועה גיטקר. הנושא שנעסוק ביום הוא בתי כנסת באשדוד. הרעיון עלה לאחר שהוריי חזרו מצ'כיה עם צילומים של בתי כנסת ברובע היהודי בפראג. ואז החלטתי לצאת למסע משלי בבתי כנסת מיוחדים כאן באשדוד. לאחר שקיבלתי מספר המלצות מדובר עיריית אשדוד, פתחתי את המפה במדריך הטלפונים של העיר, תכננתי את המסלול ויצאתי לדרכי. ראשית, ביקרתי בבית כנסת ישן ברובע ב' ששמו היכל דוד. הוא הוקם בשנת 1979, ומה שמייחד אותו זו האווירה האותנטית שנשתמרה עם השנים. בית הכנסת מעוצב בסגנון ישן. האלמנטים מזכירים במעט את בית הכנסת המפואר של שירו באלג'יר. תמונותיו תלויות למזכרת על קיר הכניסה. שמור וזכור בדיבור אחד, כי שמיינו אל המיוחד, השם אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתהילה. לך דודי לי קרא וקלה, לי קרא וקלה, את בית הכנסת הבא ודאי ראיתם כמה וכמה פעמים זמן נסיעתכם על כביש 6. הוא נמצא ברחוב חטיבת יפתח ברובע ג'. המבנה הוקם ב-2003 על ידי הרב דוד פינטו. המבנה הינו בעל 4 קומות ומכיל חדרי לימוד תורה, מקווה, אולם שמחות, בית מדרש וכמובן בית כנסת מפואר. המבנה נתרם למרכז אורות חיים ומשה, התומך ב-150 בחורי ישיבה. נמשיך בשושלת פינטו לרובע A, ברחוב צ'רניחובסקי. ישנו בית כנסת יפהפה בשם ישמח משה, שנבנה על ידי רב העיר חיים פינטו והוקם לפני 23 שנים. מכל רחבי העיר מגיעים להתפלל פה. המבנה מקיים כ5 מניינים כל בוקר, משמש בין השאר לכנסים, הרצאות, שיעורי תורה, אירועים ועוד. יהי רצון מלפניך, ממרום שלח ידיך, ותפתח את ליבנו, ותשלח ברכה במעשה ידינו, תגיענו למחוז חפצנו. בית
בית הכנסת מתהדר בהיכל מיוחד ומפואר ביותר. לחיים, לשמחה, לשלום ולברכה. לחיים, לשמחה ולברכה. לחיים, לשמחה, לשלום ולברכה. ברובע י"א ברחוב כנרת ממוקם בית כנסת מיוחד מאוד שנבנה לפני כ-13 שנים. הוא מכונה המרכז הרוחני של י"א ששמו אחוות ישראל. מעוצב באלמנטים מגוונים עם עץ ומתכת וויטראז'ים צבעוניים שמפילים אור על האולם בשעות היום. בית כנסת זה מקיים כל בוקר 5 מניינים, אוסף תרומות לנזקקים, מקיים שיעורי תורה, כנסים, הרצאות, הילולות, אירועים ועוד. אכן, בית כנסת זה המיוחד במינו. אנא בכוח גדולת ימינך תטיל צרורה קבל רינה עמך סלבנו תרנו נורא. אנא בכוח גדולת ימינך תטיל צרורה קבל רינת עמך סלבנו תרנו נורא. גיבור דור שייכותך כבבא שומר רחם תראה רחמץ יחדך תמיד בומלך חסין קדוש חסין קדוש ברוב טובך נעל עדתך. שיר למעלות אשא אליי אל ההרים מאין יבוא עזרי מעם השם עושה שמיים וארץ עושה שמיים וארץ. בית כנסת אחרון חביב לכתבה זו הינו בית כנסת אור יצחק שנתרם כל כולו על ידי משפחת נינקשווילי מגרוזיה. נבנה ב-2009 ברובע הסיטי ברחוב הציונות. בית כנסת ממש מפואר ומיוחד. נראה שחשבו על כל פרט ופרט באולם ולא חסכו לא בתכנון, לא במחשבה ולא בכסף. שיר למעלות אשא עיניי אל ההרים מאין יבוא עזרי מעם השם עושה שמיים וארץ. אל יתן למות רגליך אל ינום שומריך הנה לא ינום ולא יישן שומר. בתי כנסת באשדוד לא חסר. לא נוכל לראות את כולם מפאת הזמן הקצר, אבל כל אחד בעצמו יכול לבוא, לבקר ולהתפעל מהיופי.
זו ההזדמנות שלכם לבוא, לבקש משאלה, לשאת תפילה או במלאכת פשוטה, להתקרב. אני בטוחה שיש אחד יחיד ומיוחד, גדול וחשוב, שמחכה לכם שתבואו. אז אתם מוזמנים. כתבתם של נועה ואבנר גיטקר, אשדוד.